סיום בקירת אליעזר, מכבי חיפה גברה על הפועל הקו 2-1, שער הניצחון של שובל גוזלן בדקה 85, וחם בבלומפילד, המשחק יוצא לדרך, רעננה בחולצות האדומות, תוקפת את השער שמימין. פן פבלו משרת את הכדור הזה ימינה לעברו של יואב זיו, פתח גם במשחק הליגה מול הפועל חיפה, לא שותף ביום חמישי במשחק הטייקו אפס של מכבי תל אביב מול הפועל ניקוסיה במסגרת הליגה האירופית. בן חיים מנסה לעבור שם את עדין נימני, מצליח לעבור אותו, עובר גם את בנימין. תראו את הפריצה המצוינת הזו של בן חיים עם ההגבהה, ומכבי תל אביב עולה ליתרון 1-0. איזו פתיחה מטורפת של מכבי תל אביב אחרי פעולת הכנה נהדרת של טל בן חיים לדבור שהגיע ושם את הכדור הזה בפנים. הקהל עוד לא הספיק להתיישב על המושבים כאן ביציעים בבלומפילד, ותראו את הפריצה המסחררת הזו של טל בן חיים שמפרק לבד את ההגנה של רעננה, ודבור מגיע ונוגח מדויק ושם את הכדור הזה בפנים. פתיחה פנטסטית למכבי תל אביב מול הפועל רעננה. תשמע, כל השער הזה כל כולו של טל בן חיים, פשוט מבצע נדיר. לוקח שחקן במרכז המגרש, כדור עם העקב, עובר שלושה שחקנים, איזה כוח פריצה, איזה הגבהת כדור. נכון, בוא לא נגזים, לשוער גל ניר חלק נכבד בשער הזה, יציאה גרועה ביותר של גל ניר, מאפשרת לדבור לכבוש כאן ממש בדקה הראשונה, ואתה יודע מה? טוב מאוד שיש לנו שער כזה מהיר. 38 שניות משריקת הפתיחה כאן בבלומפילד, מכבי תל אביב עולה ליתרון 1-0 מהנגיחה של דבור, הרביעי של דבור העונה. דבור שותף כמחליף ביום חמישי, הערב סוזה בוחר בו על פניו של יצחקי, וכבר האימור הזה של סוזה משתלם. במסיבת העיתונאים אתמול לקראת המשחק הזה סוזה אומר, רעננה יודעת להתגונן, לכן נצטרך לבוא מהאגפים, וראינו את הפריצה הזו של טל בן חיים, שחקן האגף הכי טוב שיש בסגל של מכבי תל אביב. תראה, וכשאתה מסתכל על הרכב של מכבי תל אביב, טל בן חיים באגף שמאל, דבור באגף ימין, מבשל, אגף שמאל מבשל לאגף ימין. קרלוס גרסיה ינסה להגיע אל הכדור הזה עם אסי בלדות. הכדור יהיה של מכבי תל אביב. שער שמיני בלבד שסופג את הקבוצה של קורצקי העונה. שער הנגיחה הזה של דבור. 38 שניות מהשריקה כאן בבלומפילד. פריצה. כדור אצל בן ארוש. בן ארוש עם ההתרוממות. בנימין. יש שם עבירה, העבירה היא של סילבה, הכדור של הצהובים, גרסיה משחרר את זה לכיוונו של זיו. נפגש בין איינבינדר לבנימין, הכדור יהיה של רעננה. רן זהבי חוזר הערב לסגל של מכבי תל אביב ויושב על הספסל. כדור אצל אמבולה, המגן השמאלי מזמביה של רעננה. שגם לא יש חלק בשער, סגירה לא נכונה על דבור. עכשיו מעמדו הסנגלי. פן פבלו מגיע לפני סילבה לכדור הזה, אמבולה. כדור של גל אלברמן, הערב בהרכב במקומו של מיטרוביץ' שיושב על הספסל. העבירה הייתה של אבי, כדור חופשי לזכות מכבי תל אביב. ערן רדי עם הכדור הזה, פריצה שם, גם גרסיה עולה, גם איינבינדר שם, גם דבור, גם בן חיים, גם בן ארוש. הנה מגיע הכדור הזה של רדי,
וזה בידיים של ניר. הוקאמה מנסה שם לפלס דרך, שם את הכדור אצל סילבה. סיבוב טוב של סילבה, אמבולה פותח באגף השמאלי. כדור אצל בלדות עם ההגבהה, מגיע לממדו, מוריד את זה. הפספוס של סילבה. נאווקאמה, סגירה מצוינת של טיבי שמצליח לעצור אותו. המתפרצת של מכבי תל אביב, רדי עם בן חיים, עם פריצה ועם דבור. הכדור הולך לבן חיים, בן חיים מול עדי נימני, עם עוד כדור למרכז, ניר עודף, הנה רדי, הנה 2-0 מכבי תל אביב, וזה קורה בדקה השישית. בתוך 5 דקות מכבי תל אביב שמה 2 כדורים ברשת של רעננה, הראשון מהנגיחה של דבור, ועכשיו מהרן רדי מתכבד בשני. כמעט כל התקפה של מכבי תל אביב, ויש מצב מסוכן שם, עדיפה גרועה של ניר שמסדר את המצב המצוין הזה לרדי, ומכבי תל אביב עולה ל-2-0. וכל הדברים הטובים בהתקפת מכבי תל אביב קורים מהאגף השמאלי. כל פעם שטל בן חיים מקבל את הכדור, שיש צרות זרועות להגנה של רעננה. ראינו את זה פעמיים, 2 בישולים, אולי בישול אחד וחצי בישול עם טעות, שוב טעות חמורה של גל ניר שמאפשרת לרדי, בעיטה ברגל שמאל פנימה, 2-0. הכדור בדרך פוגע ברגלו של הבלם יניב לוי, אבל זה שער של רדי, זה לא שער עצמי. מכבי תל אביב 2 רעננה 0. אנחנו ליד הספסל של מכבי תל אביב בתום ההתקפה הזו של רעננה. נקורמה עם הבעיטה, אבל כואן פבלו במקום, ויש לנו כאן דקות ראשונות מצוינות במשחק הזה. נכון, וגם אצל רעננה אנחנו מזהים כמה דברים לא רעים בכלל, במיוחד בחלק הקדמי. דסוזה, סילבה וממדו, כמובן נאווקאמה, בכלל יש להם שלישייה טובה. הנה עוד פעם נאווקאמה עם הכדור הניגרי הזה, אבל הפעם הוא מאבד את זה לגל אלברמן, שיכול להוציא את ההתקפה של מכבי תל אביב. אייבינדר לעבר טל בן חיים. נימני ממש סובל במפגשים האלה עם טל בן חיים. בנימין בא לעזור, ובן חיים לא מוותר. טהה עם ההרחקה לעבר ממדור, אבל בן ארוש זוכה בכדור. אייבינדר מחזיר את זה לבן ארוש. אלברמן, זיו פנוי לגמרי, הכדור אליו. חגיגה של מכבי תל אביב על הדשא, חגיגה של אוהדי הקבוצה ביציעים. ועכשיו הכדור אצל בלדות. נאווקאמה לא מצליח להכניס את הכדור הזה שפגע בזיו. בן חיים חופשי כל הזמן. והנה, אלברמן ראה את זה. הכדור אצל בן חיים. עכשיו איימבינדר מקבל את הכדור. אלברמן. שוב הכדור ימינה ליואב זיו. כדור אצל רדי. קרלוס גרסיה. בן ארוש עם עוד כדור ארוך לעבר פריצה, חזק מדי, ואנחנו ליד הספסל של מכבי תל אביב. הדס, מה קורה שם? ערב מצוין חברים. שמו, גם פאולו סוזה וגם כמובן הספסל, אבל בעיקר סוזה סופר שמח היה מהגולים האלה, ולא בגלל שזה היה כמובן הקבוצה שלו עלתה ליתרון מוקדם, כי כל השבוע הוא ניגן ואמר לשחקנים שלו עד כמה שצפוי להם למשחק קשה, עד כמה שרעננה צפויה לסגור את המשחק. הם באמת למדו טקטית מצוינת רעננה, אז לכן הם מאוד מאוד מופתעים מהיתרון המוקדם הזה ושמחים על כך. אם הזכרתם את דבור על הגול הראשון, הוא בקרוב צפוי להאריך את החוזה שלו במכבי. תודה הדס. השער הזה של רדי היה שערו הראשון בליגה העונה. פדי מולה נמצא ליד הספסל של רעננה. פדי, ערב טוב. ערב טוב, מאיר. הם כן כעס גדול בספסל של רעננה, והממן קוריצקי ממש עצבני על שחקני ההגנה שלא סגרו את דבור, וגם מבקש מהחלוץ ממדו שיסגור את בן חיים בצד שמאל. 7 שערים ב10 משחקים ספגה רעננה, וכאן בבלומפילד סופגת 2 בתוך 6 דקות. שמע,
יש דברים לא טובים בהגנה אצל רעננה. המגן עדינים ממסכן, לא יכול לעבוד לבד מול בן חיים, מישהו צריך לבוא לעזור לו. בנימין הוא האיש האמור לעזור לו. בנימין אבל נשאר יותר מדי במרכז המגרש, סוגר לכיוון האמצע, ולכן הוא משאיר את השטח בצד שמאל פנוי לגמרי, ובן חיים עושה שם כבתוך שלו. השוער גל ניר, המאמן קורצקי לא ציפה ליכולת כזו של השוער גל ניר, שעד עכשיו היה מצוין לאורך כל העונה. שתי טעויות שלו גרמו לשני שערים. 10 דקות כאן בבלומפילד, מכבי תל אביב 2, רעננה 0, דבור עם הראשון, 38 שניות מן השריקה, רדי עם השני בדקה השישית. כדור אצל טהה, עכשיו הכדור אצל יניב לוי. גל ניר עם כדור ארוך, אבל אין שם אף שחקן של רעננה לקבל את הכדור הזה שיצא מניר. הטעות של איתן טיבי, מוסר את הכדור הזה למאמדו שמתמהמה, ויש כאן קרן לרעננה. טעות לא אופיינית לטיבי. למה זה קורה? כמה עם כדור הקרן הזה מצד שמאל, גם תא, גם לוי, גם תמיר כהן בתוך הרחבה של מכבי תל אביב, גם סילבה שם, גם עמדו. הכדור יוצא לאמבולה וזהו פריצה. רדי האיש החופשי, אבל הכדור של בן חיים יוצא לקרן. ואפילו סוסה בוכה לבן חיים כפיים, כי בן חיים בדרך כלל עוצר, אוהב לעצור את הכדור ולהשתעשע איתו. הפעם הוא הרים את הראש, רצה לתת כדור ארוך. ראה שם את רדי, חופשי לגמרי בצד השני. אמת. ורדי ייקח את כדור הקרן הזה מצד ימין. נעת הכדור של מכבי תל אביב, מזכירה את המחזורים הראשונים של מכבי השנה. שעה צהובים ברחבה של גל ניר, יש שם שריקה, כדור היה בחוץ. סיבלדות לעבר נאווקמה, הכדור נוחת אצל נאווקמה מול זיו. איזו השתחררות יפה, אבל חואן פבלו במקום הנכון. רעננה לא מסתגרת, למרות שהיא ספגה, אין לה ברירה עכשיו. דני, תשמע, היא לא רוצה גם להתבזות. תשמע, היא שולחת הרבה שחקנים לחלק המגרש של מכבי תל אביב. הנה ספרנו 6 שחקנים בחלק המגרש של מכבי תל אביב. לא אופייני לרעננה בדרך כלל נגד קבוצות צמרת. אתה יודע מה, תהיה בטוח שאם התוצאה עכשיו הייתה 0-0, לא היית רואה אין 6 שחקנים חוזרים להתקפה של רעננה. זה יכול להיות, אבל ראינו בפתיחת המשחק עד הדקה 60 שרעננה משחקת עם 2-3 בחלק הקדמי, וזה בסדר. אצל תא, הבלם שגדל במחלקת הנוער של סכנין. אנחנו היום משווים בין דבור שכבר יש לו שער אחד לנאווקמה. כדור אצל יניב לוי. בנימין עבר בלדות. כדור אצל תא. יוצא עם מכבי תל אביב, יש בהרכב של רעננה גם גל ניר, גם תמיר כהן. בינתיים השריקה היא לעבירה של תמיר כהן. כדור של מכבי תל אביב. איתן טיבי משאיר את זה לקרלוס גרסיה. איימבינדר פתח גם ביום חמישי מול הפועל ניקוסיה. אלברמן, כדור אצל טיבי. הוא הזה לעבר פריצתה עליו. יש שם תפיסה, אבל ריין שרייבר לא שורק. תא שם
תופסת פריצה בתוך הרחבה, בואו ונראה את זה שוב. איזה שאלה, זה פנדל, חד משמעים. אז אולי עכשיו זה הזמן להזכיר את הביצועים של ריינשרייבר. הנה אנחנו רואים את זה שוב. הוא תופס את פריצה, זה כדור עונשין ב-11 מטרים. אני רוצה להזכיר לכם את הביצועים של ריינשרייבר כשופט רביעי כאן בבלומפילד ביום ראשון במשחק בין הפועל תל אביב למכבי חיפה. פעמיים כשופט רביעי הוא לא סימן לשופט הראשי על כדורי עונשין ב-11 מטרים, פעם אחת לזכות מכבי חיפה ופעם אחת לזכות הפועל תל אביב. רבע שעה, 2-0 למכבי תל אביב מול רעננה. אם אמרתי שופט רביעי, כמובן הוא היה שופט הרחבה ריינשרייבר, ולכן הוא היה צריך להפנות את תשומת ליבו של השופט הראשי. טוב, הוא היה אז הוא לא עשה את זה ביום ראשון, הוא לא עושה את זה הערב. נאוקמה, אמבולה יוצא קדימה, אבל נאוקמה לא מצליח לשחרר לו את הכדור. בנימין, לתמיר כהן. זיו מוריד את הכדור לחואן פבלו. בשני המפגשים הקודמים בין שתי הקבוצות בליגת העל לפני 4 שנים, מכבי תל אביב ניצחה 3-0 בהרצליה, שם ערכה רעננה, ו-2-0 כאן בבלומפילד. בן הראש איימבינדר, כדור אצל טיבי, חופשי לגמרי, אף אחד לא לוחץ אותו. כדור אצל יואב זיו. אלברמן לעבר פריצה, טהה בדרך, אבל הכדור מגיע לטל בן חיים, הפעם ניסה לבד, מותר. נכון, טיפס את הפינה הרחוקה, אפילו סוזה מוחא לו כפיים. גם אנחנו, יש לו משחק טוב לטל בן חיים, מאוד פעיל, גם בשמאל, גם בימין, כשהוא עובר לאגף הימני. גם לדן אייבינדר משחק טוב, האיש שמלוות את המשחק של מכבי במרכז המגרש, מקבל את הכדורים משחקני ההגנה, מניע את הכדור מצוין. שמע, הפך לאט לאט להיות בורג מרכזי במכונה של מכבי תל אביב. לא סתם הם שילמו עליו מה שהם שילמו כדי שיגיע מהפועל תל אביב. רק 3 שחקנים במכבי תל אביב פותחים בכל משחקי הליגה העונה, חואן פבלו, קרלוס גרסיה ואיתן טיבי. מהרכב של רעננה 7 כאלה. כדור אצל זיו. בן חיים חופשי. דבור מאבד את הכדור. תשמע, חוץ מהגול דבור לא עשה שום דבר. נכון. אלברמן. עכשיו הכדור אצל בן ארוש, לא מדייק, מגיע לטהה. כדור אצל תמיר כהן, מעטל באלברמן, אבל שוב הכדור צהור. דבור מוריד את הכדור הזה לרדי, ורדי מוצא את בן חיים. איימבינדר בקדימה, גם פריצה שם, ובן חיים. מה הוא ניסה הפעם? גם ניפה שם? לא, ניסה להקפיא לצד השני, גם לדבור וגם לפריצה. אבל הכדור, מה לעשות? יצא לו לא טוב מהרגל. נאו הקמה. הוא אחד, איתן טיבי לוחץ אותו. בחלק המגרש של רעננה. אסי בלטות. הלחץ הזה של מכבי תל אביב עובד, והצהובים מרוויחים שוב את הכדור, אבל איזו טעות של יואב זיו, וסילבה מבזבז הזדמנות גדולה.
איינבינדר. שוב הכדור הולך שמאלה לטל בן חיים. סוזה כועס על מרן רדי, מבקש ממנו לא לבוא לאגף שמאל, לא לסגור את האגף השמאלי, להשאיר אותו פתוח לטל בן חיים, מורה לו לנוע ימינה, לאגף ימין, לכיוון של יואב זיו. ממש של בנימין? ממש גוער בו. שנביא פגע בדבור. בנימין בעונה שעברה במכבי נתניה. עשרים דקות, 2-0 למכבי תל אביב על הפועל רעננה. נימני מכניס את הכדור הזה עד הראש של אלברמן. משחק מסוכן של פריצה, כדור יהיה של רעננה. פריצה כמו דבור עדיין לא נכנסו למשחק. הם בולה יר קרוי ניסת הכדור הזה לסילבה, הכדור בידיים של חואן פבלו. אמיר בחר במסירה, אבל גם יכול היה לבעוט לשער. היה לו קשה, הפוזיציה שלו הייתה עם רגל ימין, והוא בדרך כלל בועט לשער עם רגל שמאל. טל בן חיים מחזיר את הכדור הזה לבן ארוש. קרלוס גרסיה, איינבינדר מול בנימין, פריצה, משאיר את זה לבן חיים, בן ארוש מקבל, איינבינדר בהרחבה, גם דבור, הרחקה של תא, וזה מגיע לפריצה. יואב זיו, האיש הפנוי בצד ימין, עם ההגבהה הזו לתוך הרחבה, פריצה! וניר מצליח להוציא! עוד התקפה יפה של מכבי תל אביב, כאשר זיו מעלה את הכדור, פריצה נוגח וניר מתופף בזמן. הפעם ניתן את הכבוד לגל ניר, הצלה גדולה של גל ניר, נגיחה מצוינת של פריצה, מוריד את הכדור כמו שצריך. הקבעה פנטסטית של יואב זיו. ועכשיו רדי עם כדור הקרן. הנגיחה הזו של נימני. ומכבי לא משחקת מספיק על יואב זיו. יואב זיו הרבה פעמים חופשי לגמרי, אבל מכבי מעדיפה לשחק על אגף שמאל, על טל בן חיים. זיו כל הזמן פנוי, אף אחד לא לוקח אותו, מי שצריך לקחת אותו נאו הקמה, נשאר למעלה, מאפשר ליואב זיו להיות חופשי. בחסות ביטוח ישיר, בגלל המחיר, בזכות השירות. אתה התאושש על הרגליים, המשחק מתחדש. נחזיר את זה לחואן פבלו. טיבי עם הכדור הארוך לעבר דבור. מיינשטייבר בצדק נותן את היתרון למכבי תל אביב. הכדור הגיע לאלברמן, אבל דבור שם על הדשא בעקבות הכניסה הזו של תמיר כהן. עבירה ברורה של תמיר כהן. זה צריך להיות צהוב. אני לא מבין את חילופי הדברים שלו עם ריינשרייבר. זה צריך להיות כרטיס צהוב. כניסה גסה. מתנצל. בסדר.
טיבי, עוד כדור ארוך, ולבי יכול להוריד את זה בכיוונו של ניר. כהן נעצר אצל אלברמן. בעקבות הניצחון של מכבי חיפה על הפועל עכו, כרגע רעננה יורדת למקום החמישי בטבלה. הוואקמה עם ההגבהה על הידיים של קואן פבלו. תשמע, אני חייב להגיד לך, דעים, טל בן חיים, תראה, בחור, לא ראיתי אותו בעולם בכושר גופני כזה טוב. תראה, הוא עושה נעוצים מלמעלה עד ההגנה, כל הזמן מעודד אותו סוסה. דני, אני רוצה להזכיר לך שכבר כמה שנים טובות מדברים על הפוטנציאל של הבחור, אז הגיע הזמן. הנה, הזמן הגיע. כדור אצל אמבולה. ואין הוואקמה, זיו איתו. סילבה ברחבה, גם בלדות. ריצה מקבל את זה. איימבידר לעבר בן חיים. טהה על פריצה. אין שם אף אחד לכדור הזה, זה מגיע לנוואקמה. מי שהיה צריך להיות שם, זה היה צריך להיות שם דבור. דבור משחק באגף ימין. כאשר התקפה מצד שמאל, הוא חייב להיכנס פנימה. אם רדיה פריצה מקבל את הכדור בצד שמאל, הוא חייב להיות פנימה, ממש על קו מרכז הרחבה. אצל אלברמן. זיו הגיע, אבל הכדור שלו הגיע ללוי. אסי בלדות, נאו קמה, אבל שוב התערבות מוצלחת שם של איתן טיבי. כדור לא מדויק של דבור, אבל עכשיו על המעמד שהשקיע דבור מקבל את התשובה. פאדי, מה קורה אצל קורצקי? אז קורצקי עצבני מאוד, ולמרות הפיגור 2-0 מבקש מהשחקנים לעלות ולא לחזור לאחור. תודה פאדי. כדור עכשיו אצל רדי, וניר עודף, והכדור יוצא לקרן. ארן רדי עם כדור הקרן הזה מצד שמאל. שוב בן ארוש וגם קרלוס גרסיה שם בתוך הרחבה עם פריצה ועם דבור ועם איימבינדר. כדור קרן שלישי של מכבי תל אביב. ניר עודף, אלברמן ועדין נמני אל הכדור הזה, אלברמן זוכה. בן ארוש, בן חיים. האם הייתה שם נגיעת יד בתוך הרחבה? אין בולה. הוואקמה. עבר בלדות. ממדור חופשי בצד השני, בלדות רואה אותו. אבל הכדור בדרך פוגע בבן ארוש. בן חיים עכשיו. ריצה ודבור איתו בהתקפה הזו. הכדור אצל אלברמן. מנסה את מזלו, והכדור בחוץ. מנסה, רחוק מדי. יואב זיפר עשה תנועה טובה קדימה. אלברמן לא מרים את הראש. יכול היה לתת ליואב זיף כדור מצוין. בוא נראה אם הייתה שם נגיעת יד בתוך הרחבה. שום דבר, נגיחה, נגיחה. יניב לביא עם הראש. אולי אצל תמיר כהן. בוא נראה שתמיר כהן משתלט על הכדור. שום דבר. יש, כן, יש איזה נגיעה. זה לא פנדל. הנה, רואה, עוד. הדס, מה חדש?
תשמעו, למרות היתרון הברור של מכבי, סוזה כרגלו מאוד מאוד אקטיבי על הקווים, כל פעם מחלק הוראות, מעביר ביקורת, למרות שהוא מאוד מרוצה מטל בן חיים באגף שמאל, הוא מבקש בכל זאת יותר לשתף את אגף ימין במשחק, וכל פעם כשהכדור ברגליים של מכבי תל אביב, הוא מסמן להם עם הידיים, תרגיעו את המשחק, שחקו בסבלנות. תודה, הדס. הכדור אצל חואן פבלו. עד עכשיו מכבי תל אביב עם שישה איומים, ארבעה מהם למסגרת, רעננה עם חמישה, שלושה מהם למסגרת. קרלוס גרסיה עם הכדור לאיינבינדר. ושוב הכדור אצל בן חיים, מול עדי נמני, פריצה ברחבה, גם דבור, בן חיים, וזה בידיים של גני. שוב פריצה טובה, אבל הפעם המסירה לא טובה, לא הוציא את זה מספיק החוצה. בנימין משאיר את הכדור הזה לטהה. תשמע, אנחנו יכולים לעשות השוואות מי רגוע יותר, אוסקר גרסיה או פאולו סוזה? אני אומר לך שאוסקר גרסיה, ראיתי אותו בשבת בטלוויזיה במשחק של ברייטון בלבון. רגע, רגע, אולי אנחנו רואים עכשיו את השלישי, פריצה ורן שייבר פוסק תיקון נקי של עדי נמני עליו. זה צודק, תיקול נקי לגמרי. הנה אנחנו מקבלים את ההילוך החוזר, נמני הולך אל הכדור, אין שם עבירה. וראיתי את גרסיה כל כך רגוע על הקווים בברייטון. גם במכבי תל אביב? ראית אותו פעם אחת משתובב? לא, לא. וסוזה אנרגטי, לא נח לשנייה. הוא רוצה להביא הנגיחה של ממדו, אלברמן מוריד לגרסיה, הוא רוצה למבולה, הווקמה על הקו שלו, טהה לעבר ממדו, אבל הכדור מגיע לבן הרוש. רדי מקבל את זה, לא מצליח לעקוף את אמבולה. הווקמה. עכשיו תמיר כהן. ממדו, בלדות האיש הפנוי בצד ימין, הכדור אצל נימני. עכשיו מגיע לבלדות. תמיר כהן. בנימין. כמה מסית את זה יפה לאמבולה, אמבולה מול טיבי, כדור של רעננה. נאו כמה אמבולה יכניס את זה לנאו כמה, אם זהו דבור, השחקן הפגוע של מכבי תל אביב. עכשיו כניסה של נאווקמה ודבור. טוב, וכבר אנחנו רואים, מאיר, את הספסל של מכבי תל אביב מתעורר, כן. כשברק יצחקי ודור מיכה קמו לחינוך. כן, אבל לא יהיה חילוף במחצית. בחסות? לאן אתה? מחצית? מחליף צדדים כאילו? ביטוח ישיר. 35 דקות כאן בבלומפילד, 2-0 למכבי תל אביב. דבור עם הראשון, 38 שניות מהפתיחה. רדי עם השני בדקה ה-60. ואנחנו כבר באיזה רבע שעה של ירידה
בקצב המשחק, במיוחד אצל מכבי תל אביב. קבוצה הורידה הילוך. עבירה של לביא על פריצה, כדור חופשי למכבי תל אביב. בית חיים מחזיר את זה לאחור לעמרי בן ארוש. טיבי הכדור שלו לא מגיע לזיו. הוואקמה שם נבלם על ידי טיבי. איזה ביצוע, איזה ביטחון של איתן טיבי. תשמע, השחקן הזה ביצע את ההתקדמות אולי הגדולה ביותר. כרטיס צהוב לברושן פריצה. והצהוב הראשון במשחק, לא יודע, זה לא על המכה בעורף של יניב לביא באפור. זה לא צהוב. לביא משחרר את הכדור הזה קדימה, בלדות עם הנגיחה, זיו בכיוונו של בן חיים. ריצה איימינדר, חומק מתמיר כהן, שם את הכדור אצל יואב זיו. דבור מנסה להכניס את זה לפריצה. השריקה לעבירה של דבור על אמבולה. אסי בלדות, השריקה לעבירה עליו, כדור של רעננה. אמיר כהן עם הכדור הזה, הוואקמה. עכשיו לביא, הוא מגיע לאמבולה שנמצא בנבדל. מכבי תל אביב עדיין לא הפסידה בבית העונה בליגה, ניצחה בארבעה משחקים, אחד סיימה בתיקו מול מכבי פתח תקווה ורעננה עד הערב. לא הפסידה עדיין בחוץ, ניצחון אחד וארבע תוצאות תיק. כדור אצל בן ארוש. איינבינדר. ריצה. השאיר את טעם מאחור. עכשיו תמיר כהן מולו ותמיר מוציא ממנו. של זיו על הוואקמה. יש שם עכשיו הייתה עבירה של אמבולה על זיו. טיבי לעבר פריצה, טעה איתו. עולה
אולי זו ההזדמנות של מכבי תל אביב לשלישית, הבור, הכדור פוגע בטהה, אלברמן. עכשיו זיו מקבל את זה. אסי בלדות ינסה להוציא את רעננה קדימה, סילבה מקבל את זה. הכדור, הם עמדו, חזק מדי, החוץ. חמש דקות לתוספת הזמן של המחצית הראשונה כאן בבלומפילד. 2-0 למכבי תל אביב מול רעננה. טעות של פואן פבלו, הכדור אצל ממדו. סילבה. תמיר כהן. איבד את הכדור לאלברמן. רדי. פריצה מקבל את זה, דבור באמצע, בן חיים בשמאל, פריצה מול אמבולה, עובר אותו, עדיין פריצה, מסירה לא טובה, ונימני מרחיק עד תמיר כהן. אבל בדקות האחרונות עד פריצה מאוד פעיל, מקבל את הכדורים, צריך קצת להיות יותר מרוכז, להרים קצת את הראש יותר מהר. תראה את הפריצה של נוואקמה. אסי בלדות עם ההגבהה עד הראש של גרסיה. אצל בן הרוש. עד תהה. העבירה של ממדו על איינבינדר. שבעה איומים של מכבי לעומת חמישה של רעננה. ארבעה של מכבי למסגרת לעומת שלושה של רעננה, סך הכל עד עכשיו 19 עבירות. ומתוך ארבעה ידים למסגרת של מכבי תל אביב, שני שערים, זה תפוקה טובה. איתן טיבי. כדור שלו לא מדויק. הדור הזה של אמבולה, עד טיבי. עכשיו אלברמן, הקפטן של מכבי הערב. פריצה. הכדור רחוק מאיינבינדר, רחוק מבן חיים. כן, היא הבנה בינו לבין איינבינדר. בן הראש לפני בלדות. טהה. ממדו מקבל את זה. כדור אצל בלדות, נוואקמה וסילבה, שם בתוך הרחבה, ממדו. גרסיה עוצר אותו. נימני יכניס את הכדור הזה. ועכשיו קרן לרעננה. אסי בלדות עם כדור הקרן הזה, שני הבלמים, גם לביא, גם טהה, שם בתוך הרחבה של מכבי תל אביב, גם נוואקמה, גם ממדו. נגיחה של טיבי. תראו איך בן חיים זוכה בכדור הזה, מי מצטרף אליו בהתקפה הזו? רדי. ועכשיו הכדור אצל רדי. והנה ההצטרפות של זיו. בפריצה בתוך הרחבה, לביא עם ההרחקה, עד אלברמן. רדי. לא מדייק, הנגיחה של נימני. ההרחקה הזו של אמבולה. מחצית ראשונה בשליטה מוחלטת של מכבי תל אביב, דני. כן, אני חושב שגם בהחזקת הכדור מכבי תל אביב מובילה בהרבה מאוד אחוזים. מכבי תל אביב פשוט טובה יותר. רעננה אין לה מענה לפריצות הסוחפות של טל בן חיים באגף השמאלי. מכבי תל אביב, אם הייתה יותר מדויקת בחלק הקדמי וקצת יותר מרוכזת, יכולה הייתה אפילו להכפיל את התוצאה. רעננה
רעננה במקום לשחק את המשחק הרגיל שלה עם הנעת כדור סבלנית מרגל לרגל, משחקת לפעמים בכדורים ארוכים סתמיים כשגרסיה וטיבי לוקחים כל כדור. בינתיים מוצב ראשון לרעננה, עדי נימני אחרי הכניסה בטל בן חיים. ריין שרייבר מוסיף דקה למחצית הראשונה כאן. כדור אצל קרלוס גרסיה, איימינדר חופשי לגמרי, כדור אצל בן חיים, פריצה שם ברחבה, גם דבור לאחור, לבן הרוש, והנה ההגבהה של בן הרוש, והכדור מגיע לרדי, חלש, זה בידיים של מי. סוף המחצית הראשונה בבלומפילד, מכבי תל אביב ביתרון 2-0 על הפועל רעננה. דבור ורדי המבקיע. מיד שגרת הפתיחה למחצית השנייה, חילוף ברעננה בעמדת המגן הימני, עדי נימני בחוץ, גיא ליפקה במקומו. מכבי תל אביב ביתרון 2-0 מהשערים של דבור ורדי, ומכבי תל אביב בתלבושת הצהובה פותחת את המחצית השנייה ותוקפת את השער שמימין. ואפשר דני להבין את קורצקי כאשר הוא מוותר על נימני שפשוט לא הסתדר עם בן חיים. אני לא יודע עד כמה ליפקה יצליח לעצור את בן חיים, אבל היה ברור לגמרי שנימני לא יכול לעשות את העבודה. בהחלט חילוף במקום, מה גם של עדי נימני יש כרטיס צהוב לחובתו, וגם זו סיבה טובה להחליף אותו. במכבי תל אביב אין שינויים ב-11 שפתחו במשחק. ממש מהשריקה אנחנו רואים את מיכה ויצחקי מתחממים, ראינו אותם עושים את החיבום גם במהלך המחצית הראשונה. איימינדר רדי לא יגיע לכדור הזה, הערב כאן בבלומפילד, ומכבי תל אביב חוזרת למקום הראשון, מורידה את הפועל באר שבע למקום השני. כדור אצל בנימין, עכשיו הם בולה, מחפש את סילבה, זיו מוציא את הכדור, הם בולה יכניס את הכדור הזה לעבר נאווקמה. איימינדר מול בנימין, כדור מצוין לדבור, פריצה באמצע, בן חיים חופשי בצד השני, אבל תיקול טוב של אבי עוצר את דבור. בינתיים דבור נשאר שם מקופל על הדשא. לא יודע אם תיקול טוב, תיקול טוב, אבל גם תיקול מסוכן. אבל לא הייתה שם עבירה, דני. ליפקה מצליח להגיע לכדור הזה, מכניס אותו לסילבה. פבלו שולח את הכדור הזה ליציע. ממדו משאיר את זה לבנימין, כדור אצל אבי, ההרחקה של בן הרוש, רדי נאווקמה מול זיו, כדור מצוין לסילבה, ממדו שם גם בלדות, הנה הכניסה של סילבה, אבל הוא לא משחרר את הכדור בזמן, וטיבי יודע איך לעצור אותו. בדיוק, הסגירה של טיבי מצוינת, ראה הוא שם את הכתף,
לא נותן לו שום צ'אנס לנסות אפילו להקביע או לתת פס אחורה. הוא יכול רק להתפלל לבורא עולם סילבה. כדור לעבר בן חיים, מעל ליפקה. אמיר כהן לפני רדי, אבל הכדור צהוב אצל אלברמן. לעבר בן חיים. טהה מגיע. יש עבירה. כדור חופשי למכבי תל אביב. טוב ביותר במכבי תל אביב הערב. טוב במגרש. מעורב בשני השערים. רדי עם הכדור החופשי. כאשר גרסיה שם ודבור ופריצה ואיימבינדר וגם בן ארוש. הוא הטובה של בן ארוש. גל ניר עודף. אלברמן מנסה להקשיט לשער כאשר הוא רואה את ניר בחוץ, ומהיציאה של ניר נפגעו שני שחקנים שלו. אבל הם כבר על הרגליים. וגם תא התאושש. אוטוטו. גם תא, גם מומדו. בינתיים נמשך שם הטיפול בתאה על הדשא. חמש דקות בתוך המחצית השנייה כאן בבלומפילד, כאשר מכבי תל אביב מוליכה 2-0. במחזור הבא מכבי תל אביב ביום ראשון בטדי מול ביתר ירושלים. ועוד זווית להתנגשות הזו שהייתה שם ברחבה, אבל תאה כבר על הרגליים, הוא בסדר. עוד מעט תא חוזר. כדור של זיו משאיר אותו לטיבי. כדור החוץ של רעננה. אמבולה יכניס את הכדור הזה. טיבי קדימה לא מדויק, בנימין גם הוא לא מדייק. אמיר כהן חזק מדי עבור סילבה. איינבינדר. טוב מאוד, דן איינבינדר. טוב מאוד. עד עכשיו 21 עבירות. 12 מהן של שחקני רעננה. איינבינדר. פריצה מקבל את זה עם תאה. תאה למד אותו. טוב, גם פריצה היום זה לא אחד המשחקים הטובים של פריצה. זה לא פריצה של העונה שעברה. זה נכון. זה לא רק הערב. נכון, זה מפתיחת העונה, פריצה לא טוב. העובדה שהוא יושב יותר מדי על הספסל, גם כן. חושב? כן, אני חושב. הוא מסוג השחקנים, תשמע, הוא לא צעיר, הוא כבר עבר את גיל ה-30 בעיר, וזה שחקן שלא רגיל לשבת על הספסל. הוא בא למכבי תל אביב בשביל לנגן כינור ראשון, ואצל גרסיה הוא היה אחד מהתותחים בעד השבוע. זה כרטיס צהוב ללוי שפוגע בדבור. מוצב שני ברעננה.
כדור של רדי מגיע לבן ארוש. ניסה להכניס את זה לבן חיים. פעם ניר יוצא בזמן. יואב זיו לפני נאווקמה, אבל זיו מאבד את הריכוז ותחת הלחץ מסדר את כדור הקרן הזה לרעננה. שני הבלמים, גם תא, גם לוי, נכנסים לרחבה, תמיר כהן שם, נאווקמה, גם עמדו, גם בלדוק, סילבה עם כדור הקרן. פציעת הבאה של פואן פבלו. אין צהובים בקו הקדמי, הוא מחכה. נכון. כדור אצל רדי. בן ארוש ובנימין שיחקו בצוותא במכבי נתניה. המאבק הזה עם ליפקה. כדור של מכבי תל אביב, בן ארוש ממהר לעבר בן חיים, תהה בולם אותו. ליפקה, כדור לעבר נאווקמה, אבל לא מגיע אליו. זיו שם, טיבי, איינבינדר מסתבך מול בלדות, מאבד את הכדור. נאווקמה, של פואן פבלו. ממדו שם נפגע במאבק עם קרלוס גרסיה. פדי, מה קורה אצל קורצקי? אז קורצקי לא רגוע ממש, ומבקש שוב פעם ושוב פעם מממדו ומנאווקמה לחזור לעזור להגנה כמה שאפשר. שמענו את קורצקי בהפסקה מדבר על אפשרות למהפך בתוצאה. וכנראה אחד החלומות שלו היו במהלך המחצית. אין לו שום סיכוי לעשות כאן מהפך. קודם כל שינסה להפקיע את הראשון ולא לספוק את השלישי. אבל תשמע, שאתם מדברים על רעננה, באמת כל הכבוד לקבוצה הזו, קבוצה מאוד סימפטית. אתה יודע, שני אנשים מחזיקים אותה, אשר אלון ודמיאן רויטמן. פשוט שני אנשים שמשקיעים ממיטב כספם על מנת להעמיד קבוצה שאין לה בית. אבל סוף סוף נבחר ראש עיר, זאביק ביאלסקי, ידידי שהוא אוהב ספורט, בעבור שיחק כדורסל בביתר ירושלים, אין לי ספק שהוא יבנה להם אצטדיון. בינתיים הכרטיס הצהוב לראש של הבלם טהה, מוצב שלישי ברעננה. תשמע, אני לא יודע אם יש מקום לאצטדיון חדש ברעננה. יש, יש. שים לב. כמה אוהדים יש לקבוצה הזאת? תסתכל שם על היציע בבלומפילד. תשמע, אתה לא בונה שם אצטדיון רק לכדורגל. רעננה זו עיר של ספורט, יש שם כדוריד, יש שם כדורסל. אז יש אולם. בסדר, אפשר לפנות משהו יותר יפה. פואן פבלו לעבר זיו, טעות שלו. נאווקמה עכשיו. ממדו בתוך הרחבה, גם בלדות, נאווקמה מול זיו. משתחרר, בועט החוצה. סוזה שואל את שחקני ההגנה שלו מה קרה שם, בא בטענות לחואן פבלו. נכון, שמע, חואן פבלו יש לו הרבה מאוד ניסיון, ופאולו סוזה מבקש ממנו להרגיע את המשחק, לשחק על בטוח. ליד פאולו סוזה הדס. עכשיו שומעים אותי. כן, אז קודם כל בדקות האחרונות פאולו סוזה לא כל כך אוהב את מה שהוא רואה מהשחקנים שלו. בעיקר הוא טוען שהם לא מספיק ערניים, לא מספיק מרוכזים.
אז הוא בא בטענות גם לשחקנים, וגם מובן אחרי המהלך האחרון, אחרי המהלך של קולינס, בא אליו בטענות. וממש עוד מספר רגעים נראית דור מיכה, שבשבועות האחרונים היה פצוע, היום חזר לסגל, ועוד רגע יקבל את הדקות שלו. תכף נעדכן אתכם גם מיצה. אז דור מיכה אמור להיות המחליף הראשון במכבי תל אביב. אהוב הקהל. ולא סתם. שחקן מאוד מוכשר דור מיכה, פתח בעונה, גם בשנה שעברה, חלק נכפת מאוד באליפות של מכבי תל אביב, נזקף לזכותו, עוד כישרוני. בלדות מוריד את הכדור, ההרחקה של בן ארוש. יש שם עבירה של ליפקה לבן חיים. אלברמן. שוב ליפקה מטפל בבן חיים. אלה ההוראות שקיבל מקורצקי לנקוט בכל האמצעים? אני לא בטוח שקיבל מקורצקי הוראות לפרק כטל בן חיים, זה בטח שלא, אבל שחק איתו חזק, בהחלט כן, לא לאפשר לו לקבל כדור בחופשיות כמו שהוא חגג במהלך המחצית הראשונה. ושוב הכדור לעבר בן חיים. בוא נראה מה עושה ליפקה עכשיו, נשאיר את זה לממדו, והכדור אצל אלברמן. איתן טיבי, הכדור שלו לא מדויק, אמבולה מוציא, ומיכה כבר מוכן להיכנס. ועכשיו החילוף במכבי תל אביב, פריצה שהיה חלש הערב הזה, הוא האיש שיוצא, מיכה ייכנס, וזה אומר דבור יעבור לשחק בשפיץ. כן, זה נכון, זה החילוף של מכבי תל אביב, ודווקא בגלל העובדה שמכבי תל אביב בליגה האירופית תצטרך את רדה פריצה, בגלל הנתונים הפיזיים שלו, מבנה הגוף שלו, אני דווקא בגלל זה שהוא היה היום הפחות, מהפחות טובים במכבי תל אביב, לא הייתי מוציא אותו. אמבולה עוצרת מיכה, רבע שעה בתוך המחצית השנייה כאן בבלומפילד, החילוף הראשון של מכבי תל אביב. מספר הפריצה שם ביציע. כדור אצל בן הראש. ועכשיו בן חיים מנסה לעקוף את ליפקה. ליפקה עוצר אותו. שמע, בפתיחת המוציא את השנייה, ליפקה נועל היטב שם. בינתיים בן חיים עוד לא עבר. נכון. בן הראש. טוב, זהו, ליפקה מורד על הכדור עם ידו. יש כאן שריקה, יהיה כדור של מכבי תל אביב. זהו, ניסוי של ממדו עזר לליפקה, הוא בסדר. שים לב למספר 20, לעומרי בן ארוש, הוא עומד לבד ככה במרכז הרחבה, ואתה תראה את התנועה שלו, הוא תמיד אוהב לנוע קדימה. הוא כבר כבש כמה שערים מבקות חופשיות, תראה, הוא ככה מנסה ככה. הנה, הנה, בא הכדור של רדי בן חיים החוצה. פעם זה היה כדור קצר. נכון. מצוינת של בן חיים לכדור הזה שיצא מרדי. תניב לוי. טאווה קמה עם מיכה. אמבולה. עשר אלף, 260 צופים הערב בבלומפילד. בינתיים סילבה בן יגדל.
מעניין כמה אוהדים של מכבי תל אביב ילוו את הקבוצה ביום ראשון בשבוע הבא למשחק בירושלים. אין לי ספק שהרבה מאוד קהל של מכבי תל אביב יהיה ביציעי טדי. טל בן חיים במאבק הזה עם סילבה, עוד עבירה על בן חיים. איתן טיבי, דיין בינדר, אלברמן, דבור עם טעה, ואין ליפקה משאיר את זה לניר. קרלוס גרסיה מעל ממדו, מהרן רדי, כדור ימינה לדור מיכה, עושה לברוח מהם בולה. בן חיים מסמד, הוא חופשי בצד שמאל, רדי לאלברמן, ושוב הכדור אצל רדי, לא מגיע למיכה. טיבי עם הכדור הזה, הטה שמחזיר לטיבי. משחק לא מדויק של שתי הקבוצות בדקות האחרונות. הנה הכדור עכשיו אצל דבור לבן חיים. איזה יופי, איזה מהלך. 3-0 מכבי תל אביב. בן חיים סידר את השער הראשון לדבור 38 שניות מן הפתיחה, ועכשיו דבור גומל לו, מכניס יופי של כדור, וטל בן חיים מבקיע את השלישי לזכות מכבי תל אביב. תראו מאחד בא בן חיים לקבל את הכדור הזה מדבור ולגלגל אותו פנימה. תשמע, קודם כל התנועה של טל בן חיים, תראה התנועה, 20 מטר מהשער עומד טל בן חיים, כשדבור מקבל את הכדור הוא כבר מתחיל לנוע, דבור בכדור גדול וטל בן חיים צ'ק קטנה, 3-0 למכבי תל אביב. הנה יש לנו עוד חילוף בהפועל רעננה. בן מלכה נכנס במקומו של סילבה, זה החילוף השני ברעננה, כאשר בן חיים מבקיע כאן את הרביעי שלו העונה. בן מלכה הוא קשר, שחקן מאוד קישוני בן מלכה, אבל הגיבור של הערב הזה כאן בבלומפילד זה טל בן חיים, שמעורב בשלושת השערים ומתכבד בהבקעת השלישי בדקה ה-65. והשאלה היא מאיר, מתי סוזה יאפשר לו את הסטנדינג אוביישן, כי כל כך מגיע לו. וברק יצחקי כבר, אתה יודע, נשרף מרוב החימום, הוא מתחמם מהדקה 20. כדור לדבור, שומר יפה על הכדור, פעולה מצוינת של דבור. שוב בן חיים מבקש את הכדור, מקבל אותו מבין הראש מול ליפקה, עוד כניסה מצוינת, והכדור הזה של מיכה בחוץ. מה תגידו על המופע של טל בן חיים הערב? פשוט ענק, אדיר, השחקן הטוב יותר על המגרש בכל קנה מידה, בכל פינה על המגרש, שמאל, אמצע, ימין, פשוט משחק ענק לטל בן חיים. המשחק הטוב ביותר של בן חיים מאז הצטרף למכבי תל אביב, ללא ספק. אלברמן, הכדור עכשיו אצל רדי, מנסה להכניס לדבור, הייתה שם כניסה של תמיר כהן. זה אדום. שתעלה לו בכרטיס צהוב. אין לו, יש לו קצת צהוב ראשון. כניסה חריפה של תמיר כהן, הקפטן של רעננה ברדי, וכהן מקבל בצדק את הצהוב. היה צריך לקבל את הכרטיס הצהוב עוד במהלך המחצית הראשונה. והנה, ערן זהבי שקיבל מנוחה גם במשחק הליגה מול הפועל חיפה, גם במשחק בניקוסיה ביום חמישי, חוזר מפציעה ועוד מעט ייכנס ויהיה המחליף השני במכבי תל אביב. בינתיים אנחנו עם הכדור החופשי של רדי.
לעומק הרחבה, איזה פספוס של ניר, ולמזלו, הכדור בחוץ. זה לופט של גל ניר. לא ארצה לזכור את המשחק הזה, גל ניר. מכבי כבר הייתה יכולה לכבוש כמות שערים כזו, כמו שרעננה ספגה עד היום. רן זהבי כבר קיבל את ההנחיות וההוראות, הדס? כן, אז הסטנדינג אוביישן עומד להיות עוד מספר רגעים שטל בן חיים יפנה את מקומו לטובת רן זהבי. צריך לציין, רן זהבי התחמם בקושי 10 דקות, לעומת כמו שציינתם ברק יצחקי שנמצא שם הרבה דקות, אבל בכל זאת עדיף סוזה את זהבי, והוא עומד להיכנס ממש בעוד מספר רגעים, כמו שאמרנו, במקומו של טל בן חיים. תודה, הדס. ממדו. בן חיים מוציא את הכדור הזה. עכשיו מלכה, קבל בחזרה מליפקה. כדור אצל תמיר כהן. אמבולה פותח על האגף השמאלי. נאווקמה לאמבולה. טבעי בחיפוי שם על זיו. בעצירה הבאה, זהבי ייכנס. עכשיו מלכה. אמבולה. עוד ניסיון אחד של אמבולה. את העבירה של אלברמן. כדור חופשי לרעננה. ועכשיו, שימו את הקהל כאשר זהבי נכנס במקומו של טל בן חיים. הוא היה מעורב בשלושת השערים של מכבי תל אביב וחבש את השלישי בדקה ה-65. ענק. בלדות מעלה את הכדור הזה לתוך הרחבה. קרן לרעננה. עד מלכה עם כדור הקרן הזה. בעל הבית. אמבולה על זהבי. כדור אצל מיכה. קרלוס גרסיה. דור מיכה. לעבר זהבי, אבל מתערב תמיר כהן. מלכה. נאווקמה במאבק הזה עם טיבי. איזה כוח יש לו לניגרי הזה, איזו פריצה יפה. הנה ההזדמנות של רעננה. נו, ממדו! הכדור הזה ברשת. 3-1 אחרי מבצע ענק של נאווקמה, למרות הלחץ הכבד שהפעיל עליו איתן טיבי, הוא ידע לשמור על הכדור, להעביר אותו לצד השני של הרחבה, ושם היה ממדו ששם את זה בפנים. ומה אמרנו? אמרנו שלרעננה יש 3 זרים איכותיים ביותר. הנה פריצה פנטסטית של נאווקמה, איך שהוא עם הכתף, עם היד, מבטל את הלחץ של טיבי. פשוט עושה לו תרגיל יוצא מן הכלל, כדור גדול לממדו, ממדו בקור רוח, עוצר את הכדור, בועט פנימה. אתה יודע מה? חצי ראשון רעננה הייתה שווה שער אחד. נכון, מאיר? 3-4 הזדמנויות שם היו. שיפור גדול במשחק. מה שבטוח שנאווקמה כבר לא יהיה ברעננה בעונה הבאה. ממדו עם השער המצמק הזה בדקה ה-72, השלישי שלו העונה, וזהו ליפקה עם הכדור. משאיר את זה לבלדות. ליפקה לא מצליח להכניס את זה, אבל זוכה לקרן.
וכל קרן כזו מאוד מאוד מסוכנת להגנת מכבי תל אביב, כי שני הבלמים, גם טא וגם יניב לוי, משחק ראש מצוין, תמיד עולים. שישה שחקנים של רעננה בתוך הרחבה, נאווקמה עם הנגיחה, ואיך המאומה הזאת מסתיימת בהרחקה הזו של בן הראש עד זה אבי ליפקה יהודה בור עכשיו מיכה זה אבי לידו מיכה לא מדייק תמיר כהן עבר בלדות בינתיים דבור על הדשא בחסות ביטוח ישיר בגלל המחיר בזכות השירות או יש לו מיבוס קיבוץ בשביל הירח האחורי וזה לא טוב מבחינת דבור כדור אצל אבי כהן יופי לעבר אמבולה, כדור מצוין זיו על אמבולה הרוקמה היה חופשי, ביקש את הכדור ולא קיבל אותו חמבלקה בנימין כדור אצל טאה עבר נאווקמה שלא יגיע כאילו כבר היה בחוץ עשה חואן פבלו אנא אסבר רצה למצוא שחקן מכבי פנוי בצד שמאל ואיתה לא יצא טוב מה קרה? קורה תמיר כהן עכשיו עם הכדור מול רדי דקות טובות של רעננה כדור לעבר ליפקה אבל הכדור הזה כבר בחוץ רעננה אחרי השער של ממדו עכשיו יוזמת ותוקפת יותר כמה שחקנים יש בחלק המגרש של מכבי, כמעט כולם. כדור הזה לעבר זהבי, טא איתו. טא מצליח לעצור אותו. עליו לא רע בכלל, הוא איתה. כדור לעבר נאווקמה. איזו טעות של טיבי, והנה ההזדמנות של מלכה גבוה. טיבי רצה להוריד את הכדור לקרלוס גרסיה, אבל לא ראה שנאווקמה מאחוריו. צריך להתקרב יותר לכדור בין מלכה. גם 3-1 למכבי תל אביב, משחק בבלומפילד, אבל רעננה לא מוותרת. מיכה, לרדי. לא מצליח לעקוף את אמבולה. נאווקמה. איזה שחקן, איזה שחקן, אבל מודל של בלדות. שחקן, שחקן. קרלוס גרסיה לעבר בן ארוש. ליפקה חוטף את הכדור הזה מזהבי, וליפקה יוצא מצוין קדימה. מוסר את הכדור הזה לתמיר כהן. פוגע בטיבי. לא מגיע לאמבולה. ועוד מעט מיטרוביץ' יהיה המחליף השלישי במכבי תל אביב. סוזה לא מרוצה ממה שהוא רואה. נאווקמה עם ההגבהה.
כדור אצל זהבי. עכשיו אלברמן. דבור. מחזיר את הכדור לזהבי. אמרת סוזה לא מרוצה, זה בלשון המעטה מהר. הוא רצה לתכנן חילוף, להכניס את ברק יצחקי, אבל כשהוא רואה שרעננה בדקות האחרונות שולטת במרכז המגרש, הוא קצת חושש, ולכן הוא רוצה להכניס את מיטרוביץ' שיעזור בקישור. שאלה על חשבון מי יבוא מיטרוביץ'. כדור אצל איינבינדר. בינתיים הכנות גם לחילוף ברעננה, שוקר עומד להיכנס. מיכה לא מצליח להחזיר את הכדור הזה לרדי. מיכה שם את הכדור אצל רדי. רדי שם את הכדור על הראש של ליפקה דווקא, במדו מול בן ארוש. לאן? איתן טיבי. עוד מעט חילוף שלישי, גם ברעננה, גם במכבי תל אביב. אמבולה, כדור מגיע לזיו, תמיר כהן מוריד את זה למלכה, נאווה קמה. כדור של טיבי, לאגף השמאלי, לבן ארוש. זה אבי, דבור מנסה להחזיר לו. מלכה שם מסתבך, אבל כהן בא לעזור. הדס, מי אמור לצאת? וזה אייבנדר יהיה זה שיפנה את מקומו בדיוק כמובן על אותו משבצת של מיטרוביץ', שהוא זה שייכנס. בסוזה אני יכולה להגיד לכם מאוד עצבני בדקות האחרונות, פשוט שוטף גם את יואב זיו על הסגירה שלו, גם את טיבי על הטעות הקודמת שלו שלא היה ערני, וגם את קולינס. לא רגוע פה סוזה. מאיר, לא מבצעים חילופים בשביל להכניס שחקנים אחרים, לשתף, להיות חברתי. אלה חילופים חברתיים, מאיר. לא היה צריך להוציא לא את פריצה ולא את בן חיים. רוצה לתת לו סטנדינג אוביישן? יש דקה 88, אפשר לעשות את זה גם אז. איזה כדור של אייבינדר לתור מיכה, דבור ברחבה, והכדור הזה מגיע לרדי, לא יכול לבעוט. ושוב דור מיכה, ארבעה צהובים שם בתוך הרחבה. מיכה עם ההגבהה. זהבי! עדיפה טובה של ניר. זה מה שקורה שרעננה שולחת. הרחקה לא טובה של מלכה. חילוץ מצוין של אלברמן. שולח את זה למיכה, אבל אמבולה סוגר אותו. זה מה שקורה שרעננה שולחת הרבה שחקנים לחלק הקדמי. מכבי תל אביב בהתקפה מתפרצת מצוינת. כמעט כובשת את השער הרביעי, אבל הצלה גדולה של גלניר. שוקר במקומו של בלדות ברעננה. מיטרוביץ' עכשיו במקומו של איינבינדר במכבי תל אביב. אחד השחקנים במכבי תל אביב יודעים להעריך את ההשקעה של איינבינדר, שהיה לו היום משחק לא רע בכלל. נכון, היה אחד השחקנים הטובים של מכבי, יחד עם טל בן חיים, היו מהטובים בשחקנים מכבי תל אביב. התעייף קצת בדקות האחרונות. נביא עם הכדור הארוך הזה, אבל ממדו לא מצליח להשתלט. זהבי משאיר את זה למיטרוביץ', ממנו לבן ארוש. Go, go.
דבור, לאחור, למיטרוביץ'. כדור אצל גרסיה. מיכה מבקש את זה על הקו הימני. גרסיה הולך שמאלה. על הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המכבים, נושאים כולם בשירה עודי מכבי תל אביב. נאווה קאמה עם קרלוס גרסיה. ואן פבלו מטר אחד קדימה וזה שער עצמי של טיבי. כדור של זיף. שש דקות לתוספת הזמן כאן מבלומפיל. 3-1 מכבי תל אביב. דבור הבקיע שער אחד, בישל אחד, נאווה קאמה עם בישול אחד. כדור לאברדי. בן ארוש. זהבי לגל אלברמן, רדי ליציע. לחסות? לאן אתה? מחצית מחליף צדדים כאילו? ביטוח ישיר. חמש דקות לתוספת הזמן, מכבי תל אביב 3 רעננה 1. מהפך כבר לא יהיה היום למרות רצונו של קורצקי. מלכה יכניס את הכדור הזה, משאיר את המלאכה שם לליפקה. ממדו, ליפקה, מלכה. רואה את נאווה קאמה, איך הוא רוקד שם ברחבה, וחואן פבלו במקום לוקח את הכדור הזה. אבל שוב רעננה, שוקר, מלכה מחזיר את זה לשוקר. בלימה טובה של אלברמן. זה אבי. עכשיו עורף דלי של רעננה. האם מכבי תל אביב תנצל את זה? דבור עם הכדור לצד השני, לעבר מיכה. צריך להכניס את הכדור, מיכה. מתמאמר. רדי. זהו מיטרוביץ'. לא מצליח להכניס. רדי. קודם בהתקפה שראינו הייתה קרובה מאוד לשני, מצב טוב היה שם של מלכה. בינתיים הכדור החופשי של רעננה. נאווה קאמה, שחקן שחקן הבחורצ'י כזה, בורח מאלברמן, כדור לא מגיע למלכה. התערבות של רדי. מיטרוביץ' לרדי. עכשיו זה אבי. אבי משחקת בדקות האחרונות איתי. כדור אצל בן ארוש. מיטרוביץ'. מהרן רדי. כדור לעבר זהבי, אבל ממדו מצליח לזכות בכדור הזה. ליפקה מחזיר את הכדור לממדו. יניב לוי. כדור מגיע אליהם בולה. אמיר כהן. נאווה קאמה.
אי אפשר להוציא לו את הכדור לשחקן הזה. מה אתה אומר? לא יהיה בשנה הבאה ברעננה? בוודאות. שמע, שחקן עם כוח פריצה, עם יכולת טכנית בלתי רגילה. כדור נדבק לו לרגל. שמע, גם סילבה, גם ממדו, שחקנים טובים ביותר. ממדו ראינו עוד בשנה שעברה. אמבולה. כדור אצל מלכה. חרשוקר. לעבר ממדו. הנה ההזדמנות של ממדו, יכול להוציא לנוואקמה. ממדו מתמאמה. אבל עדיין הכדור אצלו, אבל עכשיו אצל הצורבי. היי, טעות, טעות ממדו עשה. מקבל כדור גדול מסניר שוקר. כדור גדול. זה אבי מול ליפקה. דבור ורדי ומיכה עושים את התנועה לעבר הרחבה. ליפקה מוציא לקר. פחות מדקה לתוספת הזמן כאן בבלומפילד. מכבי תל אביב 3, רעננה 1. ערן זהבי עם כדור הקרן הרביעי של מכבי תל אביב. משאיר את זה שם למיטרוביץ'. בן ארוש ודבור ורדי בתוך הרחבה. והנה זהבי מול בנימין. והכדור אצל מיטרוביץ'. ועכשיו אצל אלברמן. זיו. דבור. לא מצליח להכניס את הכדור. תוספת של 3 דקות כאן. כדור אצל בנימין. לעבר מלכה. דבר כמה האיש הפנוי, אבל התערבות מוצלחת של זיו. כדור אצלו, עכשיו אצל מיכה. השריקה נגד בנימין. כדור של מכבי תל אביב. זהבי משאיר את זה למיכה. עכשיו דבור צפוף שם באמצע, לא מגיע למלכה. לעבר נוואקמה. נוואקמה עם גרסיה. עבודה טובה של הבלם הספרדי. כדור אצל טיבי. מיטרוביץ'. דקה וחצי לשריקה האחרונה כאן. כדור אצל זיו. אמיר כהן גובר על זיו. כדור אצל מלכה. מאבד את זה לטיבי. עוד פעולה טובה של איתן טיבי. מיטרוביץ'. זהבי מול ליפקה. עכשיו מהרן רדי. מכבי תל אביב מעבירה את השניות האחרונות. מחכה לשריקה של ריינשרייבר. על אלברמן. מיטרוביץ'. עכשיו זה אבי מול ליפקה. ניסה להכניס את הכדור למיכה, אבל הכדור אצל מיכה. ליפקה למלכה. פבלו לפני שוקר. הנה
ממש לקראת הסיום, מכבי תל אביב מנצחת 3-1 את רעננה. חנוכה שמח למכבים, כאשר מכבי תל אביב שמה למקום הראשון בטבלה, באר שבע שוב במקום השני, ורעננה אחרי הניצחון מוקדם יותר הערב של מכבי חיפה יורדת למקום החמישי.